עשית נפלאות מתורתך. ירוק גם התהליכים. חיזל, צור תודה חתום. ברוך אתה אדוני, למדני חוקך אותם. ברוך אתה אדוני, למדני חוקך אותם. שיר המעלות, הנה ברוך אדוני. כל עבדי אדוני, העומדים בבית אדוני. שרו ידכם קודש וברכתו. רבי ארי, איך אני אפריע לך? אתה יושב כבר. דוד, החלונות, הכל סגור. לא, אין מזגן עכשיו. צריך לפתוח, לפתוח החלונות. או. היום יום חמישי בשבת קודש. אז מה אומר לנו, מה מלא אותנו היום רבי שמעון? תודה רבה רבי דוד, תודה רבה. שסליחה שהפרעתי לכם. מוראכם וחיתכם יהיה, מוראכם וחיתכם. מה ההבדל בין מורא וחיתה? פחד. מורא זה פחד וגם חיתכם זה פחד. מה אתם אומרים? מי יותר בריא בנפש? שבתקופה כזאת שיש בן אדם שיש לו קצת פחדים, קצת דואג, או בן אדם שהוא בטוח והכל בסדר, והוא חזק והוא לא מפחד בכלל. אז מי יותר טוב? אני לא שמעתי. שהוא בעל ביטחון והוא שמח? זה הכי חולם, זה הכי מסכן. הקדוש ברוך הוא נותן לו סתירה והוא לא מרגיש, אז ייתנו לו סתירה יותר גדולה. לא, לא, אני לא, שים שם, אני לא אוכל. לא, אחר כך אני אקח. לילו נשמעת? שרה שפרה בת? בת מזל. בת מזל. השיעור, שירה, בסדר? אנחנו רוצים להזכיר את זה גם כן. שרה שפרה בת מזל, שיהיה לך נחת ושמחה צדיק, השם ישמור אותך, תהיה בריא, אמן. רבותיי, כל מה שאדם בא לעולם, לייצר רגשות. אז הרבה אנשים חושבים שהם רק אוהבים את השם. מי שאוהב את השם ולא מפחד מהשם, אז הוא גם לא אוהב את השם. כי בכל מערכת שנכנס שם רגש של אהבה, אוטומטית, לפי גודל אהבה, צריך להיות רגש שאני מפחד להפסיד את מה שאני אוהב. ולכן, אתה אוהב את מקום עבודה, אתה מפחד שיפטרו אותך. לא, אתה לא מפחד שיפטרו אותך, אתה לא שם על מה שנקרא, אתה לא סופר את הבוס, אתה לא זה, אתה לא אוהב את המקום עבודה. אתה אוהב את אשתך, אתה מפחד להגיד דברים שאתה אולי תפגע בה, אולי תיעלב, אולי תצער. למה? כי אני אוהב כאן מישהו ואני מפחד לפגוע בו. לכן, אהבה ויראה זה דברים שולחים ביחד. אם אתה אוהב את השם, והקדוש ברוך הוא נתן כזאת מכה, ואתה לא מפחד, אתה לא אוהב את השם. למה? כי אתה שם פס על השם, חס ושלום. לכן, אדם חייב לפחד, מה זה חייב? אם הנפש לא בריאה, הוא מפחד, מה מפחד? זה לא שמפחד שיקרה לי משהו, זה לא מפחד מה יהיה עם עולם הבא שלי. הכעסתי את בורא עולם. אני מפחד מזה שבורא עולם כועס. מה עשינו לו שגרמנו לו כזה כעס? איך ביום הכי שמח שלו, שזה שמחת תורה, שגמרנו 70 פרים להקריב, עכשיו הקדוש ברוך הוא אומר, אתם עכשיו איתי היום סולו. הקדוש ברוך הוא לקח אותנו היום סולו, אמר יאללה, שחררתי את עול 70 אומות עולם, ואחרי שהוא לקח אותנו אליו, נתן לנו כזאת בומבה. אז שתבין שאם אבא ככה כועס על הבן שלו, ואתה לא בצער שהוא כועס, אז יש לך בעיה. אין רע, כי זה לתועלת. לא, הרע, אין רע מהשם, שהקדוש ברוך הוא עשה את הדבר הזה, זה לא, מה זה רע? רע זה מה שהמחבלים עושים. שהוא עושה את הדבר בלי לחשוב. הרי שהוא בא לפה, הוא יודע שהוא לא יחזור. הוא מתאבד, הוא יודע, הוא רע, הוא רשע. אצלנו יש סוף מעשה במחשבה תחילה. זאת אומרת, אם בורא עולם עשה את הדבר הזה, אין רע יורד מן השמיים. זאת אומרת, גם אם הקדוש ברוך הוא עשה, במרכאות, את המכה הגדולה הזאת, את כל המכה הקשה הזאת, כן, יש לו תוכנית. אני אולי לא קורא אותה כרגע. אבל ודאי שאין רע מהשמיים. רק התפקיד שלי, איך להתייחס לרע הזה, שבורא עולם לא שמח.
שבורא עולם עצוב, שבורא עולם צריך לאסר את הבן שלו, במקום לחבק ולפנק ולנשק ולרקוד עם הבן שלו, אומר, אני לא רוצה לראות אותך. אז שאתה בא לאבא שלך עם איזה מתנה גדולה, ואבא שלך אומר לך, קח את המתנה, עוף לי מהעיניים, לא רוצה לראות אותך. אז אם אתה בן שוטה, אתה לא רוצה, לא צריך. לא צריך. אני לא מביא לך מתנות. אבל אם אתה בן אדם נורמלי, אבא כועס, זה לא סתם אבא. אולי עשיתי משהו לא בסדר. מה זה אולי? ודאי עשית משהו לא בסדר. ודאי אתה לא בסדר. ישר תפשפש במעשים שלך, ותראה איך אתה בודק את עצמך, ובא אחרי יום יומיים, אבא, הבנתי את הטעות שלי. הנה, סליחה. לא דיברתי יפה לאמא, לא דיברתי יפה עם אח שלי הקטן, כן? לא עשיתי ככה וככה, ציערתי אותך. הנה, חזרתי בתשובה. עכשיו אבא יקבל אותך. אבל ש... אדם צריך לדעת, לכן הפחד הוא לא פחד מחמאס. אנחנו לא מפחדים מערבים, כן? לא מפחד מהם. אני מפחד מהנהגת האלוקים שהיא עכשיו מתוחה, מידת הדין מתוחה. מזה אדם צריך לפחד. ולכן את הפחד הזה שמערבים אתה מפנה, וואו, כך יחסתי את בורא עולם, ככה ציירתי אותו, ככה זה פחד שציירת את אבא, זה פחד. הבנת אותי, רבי שם? מה? כן? ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. רבותיי, זה הכל מהלך אלוקי. זה לא ראש אמן, ולא ראש מוסד, ולא השבק, ולא רמטכ"ל. כולם עם האף שלהם למעלה, כן? הקדוש ברוך הוא רק רצה לרסק את הביטחון של האנשים במוסד הזה. צה"ל לבד הוא עבודה זרה. צה"ל לבד הוא עבודה זרה. צה"ל לבד הוא עבודה זרה. צה"ל הוא, איך היא תמצא? השתדלות של עם ישראל. השתדלות של עם ישראל להגן על עם ישראל מתוך שליחות אלוקית. מתוך ש... הבא להורגך, השכם להורגו. הוא רק יד האריכתא של המושג שנקרא השתדלות. אבל לחשוב שצהל יכול לעזור לנו בלי שבורא עולם משרה שכינתו על החיילים ועל הטייסים ועל כל הצבא, כל הגוף הזה שנקרא צהל הוא עבודה זרה. לכן חכמי פורת יוסף שעושים את המי שברך, אף פעם לא היו מברכים מי שברך, אבותינו מברך את כל חיילי צבא הגנה לישראל. לא! לא מבחים, חיילי ישראל, לא צבא הגנה לישראל. כי מי שמגן על ישראל זה בורא עולם. לא הצבא הוא מגן על עם ישראל. הצבא הוא איך היא תמצא השתדלות. לכן אף פעם לא היו אומרים צהל, צבא הגנה לישראל. הקדוש ברוך הוא יברך את חיילי ישראל. את חיילי השם שהם בשליחות אלוקית. הם, אנחנו מברכים אותם. אבל אנחנו נראה להם, ואנחנו נעשה להם, ואנחנו נעשה להם, זה מביא אסון עוד יותר קשה. על זה נאמר, אם בחוקותיי תלכו, והלכתם בקרי, ילך איתכם בחמת קרב. יהיה לכם חס ושלום, עוד דבר. לכן ההתעוררות שצריך להגיד לעם, שצריך לחזור בתשובה. בלי תשובה, גם אם תקטוש את כל עזה, לא יעזור שום דבר, כי עזה זה אידיאולוגיה. כן? אז אתה תחסל את כולם, אבל אם לא חזר בתשובה, אז יהיה נוסח אחר, לא יהיה חמאס, יהיה אג'דיל אל-קסן, יהיה מערכת אחרת לגמרי. כל המלחמה הזאת היא תלויה בדבר אחד, לחזור בתשובה. כל אחד בנקודה שלו, גברים, בנקודה שלהם, נשים בנקודה שלהם, ואת עלית על כולנה, שמירת השבת. טוב, ומה ומורחם? שמעת? זה מורחם ותיחם יהיה. מה הכוונה? הנה, קח אותו דבר. כן? אותו דבר על המבול. עכשיו יצאו מהמבול, יצאו מהטבע הכל. אדם הראשון מפחד פחד מוות. זאת אומרת, עכשיו הנוח והצאצים שלו מפחדים. מה יהיה איתנו? כן? לכן, הקדוש ברוך הוא מבטיח להם. יש בטבע דומם, צומח, חי, מדבר. וכל שלב בונה את הדרגה שמעליו ומתחתיו. כן? אז יש הדרגה הכי גבוהה, זה המדבר, זה אדם. לכן, אם אדם חי בעולם והחיות, בעלי חיים יטרפו אותו, מה, איזה חיים יהיו לו? לכן הקדוש ברוך הוא עשה בטבע
שבעלי חיים שרואים בן אדם עם צלם אלוקים עליו, הם מפחדים ממנו. כן? הם מפחדים ממנו. ככה הקדוש ברוך הוא ברא בטבע. הדומם משרת את הצומח, והצומח את החי, והחי את המדבר. ואין דבר כזה שבעל חיים יטרוף בן אדם, אלא אם כן, הבן אדם הזה נראה לו בהמה, ואז הוא יכול לטרוף אותו. כמו שהיה עם נבוכת נצר. כל זמן שהיה עושה צדקות, היה לו צלם אלוקים. אחרי שגמר את הצדקות, נגמר. ומוראכם וחיתכם יהיה מכאן ולהלאה, יהיה לכון דיוקן עד בני נשה, הנה, מפה יהיה לכם דיוקן של בני נשה, דעה, בקדמית עליו יהיו דיוקנים, דבני נשה, לא היה להם דיוקן, כשאדם עושה עבירות, אין לו דיוקן של בן אדם. תחת זה, בקדמית הכתיב בצלם, אלוהים עשה את האדם, בצלם אלוקים עשה את האדם, כתיב בדמות אלוקים עשה אותו, כיוון דחתו, השתנו דיוקנה, הוא משתנה הדיוקן שלהם, מהו דיוקנה אלה, והתהפכו, עינו למתחל מקמי חיוון, במקום שהבעלי חיים יפחדו מכם, אתם מפחדים מהם. בקדמית, זה הכוח של עם ישראל, שהגוי יפחד ממך פחד מוות, ויראו ממכה, כתוב, שם השם נקרא עליך, ויראו ממכה, צריכים לפחד ממך הגויים, אם לא מפחדים ממך הגויים, כי אתה לא בסדר. כיוון דרך חתו, השתנה דיוקנאיו, מאוד דיוקנאילה, התהפכו, אינו למתחל מכמי חיוון ברא, בקדמית הכל בריאן דעלמה, בהתחלה תראה מה היה אומר, מה אומר הזוהר, בהתחלה רבי שלום, כל הבעלי חיים, היו מרימים את העיניים שלהם, ורואים את האדם, וזען ודחלן מקמה. מה זה? מזיעים מפחד שרואים את האדם הראשון. שמעת? מזיעים. זען ודחלין מקמה. כיוון דחתור, התהפך דיוקנאי מעיניו. הנה, זה מה שקרה לנו פה במדינה. עד ששת הימים, היית מטייל בעזה, בשכם, בחברון, עם אישה, עם הילדים שלה, בני שלוש, בני ארבע, אין ערבי אחד שירים יד על יהודי. שמעת? הם היו מפחדים ממך, פחד מוות. פחד מוות. ברגע שאתה התחלת להבין שזה אתה פה בעל הבית, ואתה כבר לא עושה חשבון למערכת האלוקים, הקדוש ברוך הוא, תשימו לב, עם הזמן, עם הזמן, עם הזמן, הם לא מפחדים מחיילים, לא מפחדים מהצבא, לא מפחדים מאף אחד. לא מפחדים. הוא מסוגל לבוא, לראות פה. איפה נשמע דבר כזה? ערבי, כאן, הולך יורה על תחנת משטרה. תבין? הוא לא תגיד אורי איזה משטרה. בכוונה, לפגוע במה? בסמלים של השלטון. כן? להראות לך, אני מצפצף לא עליך, על כל המדינה שלך אני מצפצף. על כל המדינה שלך אני מצפצף. תבין? לכן אומר לך, אני רק עם חיילים. אני עם אזרחים, נגיד, אני לא מתעסק איתכם. להראות לכם שאני לא סופר אתכם. מאיפה זה בא? חוסר יראת שמיים. בקדמיתה, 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 בקדמיתה. חשבתי שאתה עובד באוטובוס. לא הבנתי איפה אתה באת. בקדמיתה, כל בריאן דעלמה. זקפן עינין וחמן דיוקנה קדישה אלה וזען ודחלן מקמי כיוון דחתו. איך שחתו? התהפך דיוקנאיו, מעיניו לדיוקנאך והתהפך דבני נשה. עכשיו אנשים מפחדים, אנשים מפחדים כמי שרי בריאן. איי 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 איי. לכן פחד זה דבר גרוע מאוד. זאת אומרת, מה הכוונה של הפחד? הכוונה שלא הכוונה של הפחד. זה כמו שנדלק לך מנורה בדלק, של המכונית של הדלק. זה לא עניין אינה שהמנורה תדלק. אם רק בא לסמן לך, אלו, אלו, אתה הולך להיתקע, תיזהר. אתה, מי את המנורה? מי סופר אותך בכלל? לא עושה לך חשבון בכלל. לכן הפחד מראה שנדלק לך מנורה בנפש, שצריך להיכנס לתחנה למלות, למלות דלק של יראת שמיים, למלות דלק של אהבת השם, למלות דלק של תשובה, של אמונה. צריך לתדלק. התהפך דבנשה זעין ודחלין כמה שראה לכן. זה הפחד. הפחד אין לו עניין לעצמו. הפחד הוא עניין להעיר אותך. פחדו בציון. חטאים. תח הזה, כל עינון לבני העלמה, תראה מה אומר הזוהר. בוא תשמע.
כל עינון בני נשה, דלא חטאן כמי מריון, כל האנשים שלא חוטאים, לא צריך להיות בבא סאלי בשביל זה. הרבי מי זה צ'וב. כל בן אדם שלא חוטא לפני בורו, ולא עוברים על פקודי אורייתא, כן, ואתה לא עובר על מצוות השם, זיו דיוקנה דלאון לא ישתנה מחיצו דיוקנה אלה. הפנים שלך, הזיו של הפנים הוא כמו למעלה, כמו הדיוקן בעולמות העליונים. ואם ככה, כל בריין דעלמה זכין ודחלין כמה. כולם חושבים, הבעלי חיים חושבים שאתה באלוקים. כי ככה כתוב, הורדו בדגת הים ובעוף השמיים. אתה תהיה רודה על כל הבעלי חיים. כולם צריכים לפחד ממך, כי הם יודעים שאתה בנוי מעליונים ותחתונים. הם כולם בנויים רק מתחתונים. ויצר השם את כל הבעלי חיים כתוב עם יוד אחד. אבל היצירה של האדם כתוב שתי יהודים. אחד עליון, אחד תחתון. אז אם לא פגעת במימד הרוחני שלך, אז יש לך גם את הדיוקן העליון. לכן הם חייבים לפחד ממך. ככה כתוב בכל. זה הטבע. זה לא נס. זה הטבע. ובשעתה דבני נשה עברין, אבל בזמן שאנשים עוברים על פתגמי אורייתא, התחלף דיוקנה דלאון, וכולה הוא זעין ודחלים לקמי בריין אחרנה. בגין די התחלף דיוקנה אילה, והתעבר מן היו, חדין שלתם בו חייבת ברע, לכן הבעלי חיים יכולים לשלוט עליך. דעה לא חמו בעולמה, הם לא רואים את הדיוקנה העליון עליך. הם לא רואים אותך, לכן לא סופרים אותך. דעה לא חמו באו דיוקנה אילה כדכך זה. ועל כך, אשתה כיוון דעלמאית חדש. עכשיו, לכן, עכשיו שיצאו מן העולם, מהטבע, עכשיו יש כאן בריאה חדשה, עולם חדש, אחרי שנוח יוצא מהטבע, כל הרשעים מתו, נשאר רק נוח. והבנים שלו, והנשות, הנשים של הבנות שלו, עכשיו הבריאה מתחילה מההתחלה, הקדוש ברוך הוא עושה ריסט. מה ריסט? חזר האדם להיות משהו, הבעלי חיים במקום שלהם, הטבע חייב לפחד מבן אדם. זה הטבע, לכן אומר חיתך מוריכם וחיתכם, מכאן ועלה. אני עכשיו מחזיר את זה למצב שהיה כמו לפני חטא אדם הראשון. לכן, ועל כך אשתה, כיוון דעלמא התחדש, כמלקדמין, בריך לון, הקדוש ברוך הוא מברך אותם, ברכתה דה, ושליט לון על כולה, משליט אותם על כולם. כמה דעת אמר, וכל דגי הים בידיכם יהיו, כן, גם ה... כן, גם הקרישים, גם הלוויתנים, ברוך הבא רבי שמעון, כן, כולם בידכם איתנו. ואפילו נוני ימה, אפילו הדגים שבים, רבי חיימה, בידכם איתנו. מקדמה דינה דקד ברק, קוצ'ה ברכו על מה מסר כולה בידי און דכתיב, הורדו בדגת הים ובהופעה שמיים. אומר, זה מההתחלה, תמיד זה ככה היה. טוב, אבל עכשיו זה מתחזק. סיפרת לכם פעם את הסיפור, אז זה היה הסיפור. ש... אה? כן? בסין, עם רבי חזקאל לוינשטיין, שברחו מישיבת מיר לסין, עם הרכבת שם, ברחו לסין, והסינים האלה, גם אלה קומוניסטים, הסינים זה הרשעים הכי גדולים בעולם גם כן. אין יותר רשעים מהסינים. אלה, אין להם אלוקים. לכן אלה הולכים, בכל עכשיו וכל הזה, הסינים זה הולכים עם הפלסטינאים, תמיד. כן, לא מעניין אותם. הסינים, רק מעניין אותם כסף. מי שמשלם הוא האלוקים שלו. שמעת? אתה תשלם, אתה נותן כסף, אתה אלוקים בשבילי. זה המערכת, זה אחת המערכות, כן? זה כל השיטה של הקומוניזם. אין להם אלוקים. שמעת? אין להם. זה סוג של אנשים עובדים 7 ימים בשבוע, 24 שעות ביממה. אם אתם לא הייתם רואים, אם אני לא הייתי רואה, לא הייתי מאמין. תבין? זה המקום הכי תמה בעולם זה סין. אתה יכול לראות. אתה הולך, אתה רואה מה זה כמו מנהטן. אתה רואה מגדלים, מה זה מגדלים? בניו יורק הם כאלה בניינים יפים. בניו יורק. תלך 200 מטר אחרי הבניין מאחורה, עזה. תלך אחורה 200 מטר, עזה. מה זה עזה? הלוואי עזה. מה זה המקום הכי ירוד? זאת אומרת, זה הניגודים הכי גדולים שיש בעולם. זה שם, זה סוג של אנשים שהם יכולים להיכנס למפעל לארבעה חודשים, חמישה חודשים, אין אישה, אין ילדים, עובדים כמו מכונות. 4 שעות, 5 שעות, אין חופשות, אין שום דבר. 4 שעות, 5 שעות עובדים ביום. עוד פעם, אני מדבר לך שהייתי שם, אז הם מקבלים $200 לשבוע או לחודש, אני לא זוכר בדיוק, אבל זה מחיר שפה אי אפשר להבין מה זה עבדים, מה הם עושים שם. אז יש שם את האליטות שם, שהם העשירים הכי גדולים בעולם, אבל המקום הכי, סליחה שאני אומר, כן,
אי אפשר לתאר לכם, שאני הייתי שם כמה פעמים, בבג'ין, בשנחאי, בכמה מקומות, הייתי כמעט מלא מקומות בסינסינה. משהו מביל שם. מי שלא רואה את זה, בחיצו, איך הגענו לסינים? כן? אין להם אלוקים. זה הקומוניזם. אין, הם לא מאמינים בכלום. אין מסגדי דת. זה לא אודו. זה לא תאילנד. ששם יש מסגדים, יש בודה, יש אינדואיזם, שם אין להם כלום, שום דבר. באודו, אתה נכנס לכל מכונית מונית, יש להם שלוש אלוקים שם, אברהם, וזה אני לא זוכר את השמות שלהם, איך הם מחלקים, הוא מעשה לו כתורת, כל הזמן עובד אותו, אומר, אתה יהודי, אתה יכול לעבוד ישירות אלוקים, אני לא. אבל אני יודע שאתם במעלה גבוהה. אודו זה משהו אחר. לכן באודו הרבה חוזרים בתשובה. סינים, זה משהו מביא לסינים. בקיצור, אבל למה דיברתי על הסינים? גם בפרשה שלנו כתוב על כתוב על הסינים בפרשה שלנו, כן? על התולדות של נוח. בקיצור, אלה עבדים. זאת אומרת, הסינים באידיאולוגיה שהם עבדים, גם אין להם רגשות. אתה לא יודע אם הוא מתעצבן עליך, כועס עליך, אתה לא יודע שום דבר עליו בפנים. אתה לא יודע שום דבר, יש להם פנים משי, שיש. אין הבעת רגשות, אתה לא יכול לדעת שום דבר, זה אנשים הכי מסוכנים אלה. זה הקומוניסטים, הם השתלטו פה, הם קונים את הנמלים בארץ, את תנובה. לכן אחד הסיבות עם האמריקאים, לפני כמה שנים שהיה לנו בלגן עם שנתנו שליטה. הרי כל המלחמה של העולם זה הכלכלה של סין מול אמריקה. זה לא... בקיצור, כלום. אין דבר כזה. מה? זה באודו, אני אומר לך. אין כלום. גם הסינים וגם הרוסים. זה אותו כוח. וצפון קוריאה. צפון קוריאה או דרום קוריאה? מי זה הבלגן שם, הבלגיסטים? צפון קוריאה. כן? זה כוח. אחד מול הכוח הזה. שין זין. אוהו. הנה. אסור... כן, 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 מה שתגיד לי הרב, אתה הרב. תת זין. תת זין, שין זין, תת זין. מליצות ומשלים אמרנו, שיחת חולין. סימן, עכשיו אור החיים, סימן שין זין על אחת תת זין. אור... שולחן הרים, סימן אור החיים. חלק אור החיים. מליצות ומשלים של שיחת חולין ודברי חשק כגון ספר עמנואל וכן ספרי מלחמות. אז כמו שאמרתכם, פעם לא היה להם סרטים, הכל היו עושים בספרים. כן? אריסטו, אפלטון, סוקרטס, ארכימדס, כל התרבות יוון. כן, זה מה שנקרא הספרים החיצוניים. אז יש של מדע ויש של פילוסופיה. חוכמה בגויים, תאמין. אמונה, מדע, אמונה, השקפה, אין אצל הגויים. אסור לנו ללמוד. לכן מותר ללמוד ספרים של גויים רק שהם מדע פרופר. מדע מדויק. פיזיקה, כימיה, ביולוגיה, הנדסה גנטית, אווירונאוטיקה. כן, למה? כי המדען הוא לא מכניס את ה... תפיסת עולם שלו, הוא רק מגלה את החוקים בטבע ומחבר אותם לנוסחאות, עושה לך חקירות, דברים כאלה, לכן זה טבע. לכן הכימיקאי, הביולוג, הפיזיקאי, מקוריאה, מהטכניון, ממכון ויצמן, מהרווארד, מכל מקום, מכל מוסד אקדמאי, מגיעים לאותם מסקנות. למה? כי הם חוקרים את חוקי הטבע. אז חוכמה בגויים, תאמין. זה אמרתי לכם השבוע, שנוח הוא כבר חילק את התפקידים בעולם. נוח זה ראשי תיבות, נר חנוכה. אוטוטו מפה ניצא לנר חנוכה, ותבין את החנוכה, את החינוך היהודי, מה זה הסוד של הנר השמיני, מי זה נר חנוכה. אבל נגיד, נדבר על זה בחנוכה, לא עכשיו, אבל פה רק תדע. לכן ספרי חשק, ספרי חולין, ספרי מלחמות, אסור לקרות בהם בשבת. ואפילו בכל אסור, משום מושב לצים. ועובר,
משום אל תפנו אל האלילים, לא תפנו אל מדעתכם. כן? ובדברי חשק היא כתוב משום מגרי צרה, ומי שחיברן, ומי שהעתיקן, ואין צריך לומר המדפיסן, מחתיאים את הרבים. כן? אתה זוכר? סיפרת לך את זה, עופר. שלד אחד שאל את אבא שלו, אבא, למה הקדוש ברוך הוא עשה ברקים, רעמים? אז אמר, שמדברים לשון הרע, אז יש ברקים ורעמים בשמיים, כועסים. יום אחד עלי, תתעורר בארבע בבוקר, אבא, אבל עכשיו שמעתי מלא ברקים, למה? עכשיו מדפיסים את העיתונים. הבנת? אלה מדברים הכי הרבה לשון הרע, היום בוואטסאפ, וכל הדברים האלה, כל אחד הפך להיות שדר, מי? כן? יש פה עיתונים שצריך לעקור את כל המוציאים לאור שם, ואת כל הכתבים, לדוגמה עיתון הארץ, כל העיתונים שלכם, ובמיוחד הארץ. הארץ זה אבי, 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 אבות התומה. אבי, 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 אבות התומה. עוד עד עכשיו, כן, הם לא חזרו בהם, הם האשימו את ישראל שהם הפגיזו את ה... ככה כתבו בעיתון. כבר יוצא דבר, דובר צהל להגיד, אפילו הפנטגון כבר אומר, מה פתאום זה לא אתם, ביידן אומר זה לא אתם, עיתון הארץ כותב זה אנחנו. תבין, אלה קומוניסטים, אתה צודק, הם ממש, הם קומוניסטים. אז אנחנו נתפלל שהקדוש ברוך הוא יעקור את כל כוחות התומה מהארץ שלנו, ויעקור את העיתון הזה גם כן בעזרת השם, אותו ואת כל הכתבים שלו, ואת כל המוציאים לאור שלו. בקיצור, לא משנה, אני רק מסביר לכם שתדעו באיזה מדינה, לכן אנחנו, התשובה וההתקללות שכל הסוד של עם ישראל זה חיבור לתורה, לרבני ישראל, למסורת, לעם היהודי, לחוויה היהודית, לארץ אבותינו. אבל אלה פה הם מכוח התומה שאנחנו צריכים להתפלל שהקדוש ברוך הוא יעקור אותה מן העולם. אין מה להתפלל עליו, זה לא, אי אפשר להתפלל על נחש שיחזור להיות כשר. כן? נחש זה נחש. הבנת? זה צריך רק להרוג אותו. מיטתו, יש, איך כתוב בכלים? אלה כלים שאין להם טהרה. נכון? מה כתוב? שבירתן, אי טהרתן. אז זה דברים שאפשר לתקן, אבל אלה שבירתן, הם טהרתן. לענייננו. עכשיו, אגב, נראה לדקדק שאסור לקרות בשיחת חולים וסיפורי מלחמות היינו דווקא אם הם כתובים בלשון לעז. אבל בלשון הקודש, שרי, אבל עוד הפעם, אם אין בזה דברי כפירה, כן? למה? יהיה מותר, כי אתה מדבר עברית. עכשיו בוא נראה את המשנה ברורה, תת זין. ואין בכלל זה ספר יוסיפון. יוסיפון מיוחס בתקופה של רבי יהודה המכבי, כן? שהוא היה כתב צבאי, כן? של עם ישראל, כן? אז אומר, ואין בכלל זה יוסיפון וספר יוחסים ודברי הימים של רבי יהודה כהן ושבט יהודה, שמהם ילמדו דברי מוסר ויראה. כן, כי כל דבר הם יחסים את זה להנהגת האלוקים. ועל כן אפילו כתובים בלעז יהיה מותר. ולמה אסור לקרוא בהם? מישהו מושב לצים, וכל שכן הולך לתרעות וקרקסאות. כן, אתה הולך למשחקי כדורגל, לבלומפיל בשבת. כן, תגיד, מה יש בזה? מה זה ביטול זמן? מה זה? ניתנו שבתות, לא חברה ירושלים אלא ששיחקו בכדור בשבת. זה אחד הסיבות. והם מיני צחוק, כן? בקושי ביום חול מותר ללכת לראות כדורגל. ביום חול אסור לראות כדורגל. אתה רוצה לשחק, תשחק. אתה רוצה להיות ספורטאי, תהיה ספורטאי. כן? אבל סתם לנסוע מירושלים, איך קוראים לאצטדיון אופר. אופר בסמי אופר בחיפה, או... כן? מה זה הדבר? לא חבל לך על הזמן? אה? מה זה לראות כדורגל? תלך לשחק! זה בריא, זה מייצר חברה, זה בסדר גמור, צריך לתת לבחורים לשחק כדור, עד רבה, מצוין, מצווה. אבל ללכת לראות, מה זה השטויות האלה? בחיים לא הלכתי לראות משחק כדורגל. בחיים. שמעת? אפילו בתור ילד, שכל החברים שהיו הולכים, הייתם אתם משוגעים לראות אנשים רצים אחרי כדור? אני הולך לשחק, מה אני הולך לראות? אכפת לי מה... לא יודע מה, מה, לא מבין את השיגעון הזה של אנשים. הייתי משחק, בטח אני משחק. אבל אני לא הולך לראות משחקים. הייתי משחק טניס, משחק כדורסל, משחק כדורגל, כדור אף קצת. כן? אבל
ללכת לראות, מה אתה משוגע? בתור ילד לא הייתי מבין את זה. לא הייתי מסוגל, מה זה ביטול זמן, ללכת שם לראות. כן, זה הפמיליה, להיות מהחבר'ה. טוב, זה, אנחנו לא שמה, ברוך השם. ובעוונותינו הרבים, לכן שמעת מה אומר לך פה הרב, ובעוונותינו הרבים, כי היום נעשה דבר זה כהפקר, אצל איזה אנשים, ללכת לבית ההתראות, והכתוב צובח ואומר, אל תשמח ישראל אל גיל, וגם איקה בזה מישהו מגרה יצר הרע. כן? מה אתה הולך? אז זה על יום חול, על שבת, מן דחר שמה. כן? ומגרה יצר הרע בנפשם. ברור חזל, כל המתלוצץ נופל בגיהנום. שנאמר, ויסורין באין עליו, שלמבעתה, אל תתלוצצו, פן יחזקו מוסריכם. טוב, אין שם בגמרא, בקיצור, עוד כמה דברים רעים באים עליו. למה? אל תפנו אל מדעתכם, אל אשר אתם עושים מדעת לבבכם. כן, אתם מסירים את העירת שמיים. ואין צריך לומר המדפיסן, כן? המדפיסן, וכל שכן זה שמוכר אותם. עכשיו יש לו עמדה, עיתונים, ידיעות, מעריב, לאישה, כל העיתונים האלה שם, נכנסים ילדים, כן? ולא מדבר איתך על עיתונים אחרים הכי קשים בעולם שיש, כן? אז הוא אומר לך, המדפיסן והמשווק אותם. וכן מוכרי ספרים, הסוחרים בעניינים כאלו, וממציאים אותם לקונים לקרות בהם, כן? הם בכלל זה. מה? אין חדש. ואין בספרי מחנה חיים, בתשובה א', שעריך בעניין זה, מאוד, ואמרו חזל, גדול המחתי, שמעת? עכשיו, זה שמוכר אותם, הוא נקרא מחתי הרבים. וגדול המחתי לאדם יותר מן ההורגו. שההורגו הוא רק בעולם הזה, והמחתיו גם בעולם הבא. שמעת? יופי. לקרות בסירות חולין, ובדברי חשק, שהוא מגרה יצרה, לכולי על מה אסור, ואפילו בלשון הקודש, וכל שכן שאסור לקרותו, אסור אפילו לטלטלו. כן, הנה בדיוק אחד מתקשר אליי אתמול, הרב, מצאנו טלפון לא קשר. מצוות השבת עבדה, להחזיר או לא להחזיר? יפה, אז כל דעת הרבנים לא להחזיר. לשבור את הטלפון, לא להחזיר. שיקנה? מה אכפת לי? אני עכשיו לא אתן לו. הוא רוצה לקנות, שיקנה. עכשיו טלפון הזה צריך להשמיד אותו, זרוק אותו ישר לים. כל המספרי טלפונים, כל התמונות, שמעת, ככה פוסקים הרבנים, לא אני אומר לכם את זה. גם הרב ברוש רגה, וגם הרב של אשכנזים, כולם פה אחד פסקו. כן, יש דברים שבן אדם יכול להשתמש בו ביתר ובאיסור, אז אנחנו דנים אותו שהוא יכול להשתמש בזה ביתר. בטלפון לא פסקו ככה. בטלפון אמרו, אם הטלפון פרוץ, טלפון זה, במיוחד ראו שממש, זה אל ג'זירה הטלפון הזה. כן? הבנת? צריך להשמיד אותו על המקום. ככה הלכה, שתדעו. עוד פעם, זה לא אני, אני לא הפוסק. אני רק אומר לך מה אומרים הרבנים. טוב, אפילו בלשון הקודש, כן? והלשון בעצמו, יש בו קדושה. לומר ממנו דברי תורה... מה? כן, כן, הכתב. ולפי זה גם איגרת שלום הכתובה בלשון הקודש שרי לקרות. יש ללמוד מתוכה הלשון, כי אתה לומד את הדקדוק, לומד את הלשון, וגם כתוב בו כמה פסוקים של תורה. אך שיתרי חובות וחשבונות, גם לרמה אסור אפילו בלשון הקודש. כן, וגט, אסור לטלטלו, אף על פי שכתוב בלשון לז. זה יכול ללמוד ממנו דיני גטין. כן, ולעניין קריאת צייטגון, מה זה? עיתונים. הנה, עיתונים. בשבת, אף בתשובת שבועות יקום מקל בזה, הרבה אחרונים אוסרים, מפני שיש בהם ידיעה מענייני מסע ומתן. כן? לכן גם כן, כל העיתונים של הדתיים, שיש שם כל מיני חופשות, כל מיני עסקאות, כל מיני דברים כאלה, אז זה בעיה. בעיה לא להסתכל שם. שרה, אבל האגודה והתז והבח ועוד הרבה אחרונים חולקים על זה ואוסרים, וכן הוא דעת הגרה. ולפי זה באיגרת שלום אין נפקא מינה בין לשון לז, טוב בקיצור, מה שלא צריך לא לקרוא. י' זין. לא כדאי. אסור ללמוד, הוא הביא לך, כי הוא אותך רק בשבת, אבל אתה תפתח את זה במוצאי שבת. בסדר, אבל הסקרנות, אתה לא יודע מה זה סקרנות? אסור ללמוד בשבת,
ויום טוב, זולת בדברי תורה. לכן אומר לך, אסור ללמוד. עכשיו, הרבה פעמים, מתקשרים, הילדים, כן? אז במיוחד אצל הבנות, שהן לומדות גם חול, גם קודש, יש להם מבחן ביום ראשון, במה? במחשבים, במתמטיקה, באנגלית. רוצים להתכונן למבחן ביום שבת. בעיה גדולה, אסור. אבל אם זה מבחן בתנך, מבחן בתושבה, כן? אז זה אין בעיה. מבחן בהלכה, אין בעיה. להתכונן לבגרות, לגמרה, אין בעיה. אבל ללמוד דברים שאסורים בשבת, אסור ללמוד. אסור ללמוד בשבת ויום טוב זולת בדברי תורה. ואפילו בדברי חוכמות אסור. ויש מי שמתיר. ועל פי סברתו מותר להביט באצטרלוב בשבת. אז מה זה? זה טלסקופ. טלסקופ או מיקרוסקופ. שאדם רוצה להסתכל לרחוק או לראות קרוב ולראות את החלקיקים, כן, המשקפת הזו, זה כמו מדע, אתה לומד מזה משהו. לכן זה הדיון פה עכשיו. אז בוא נראה מה אומר כאן מרן. אסור ללמוד בשבת, י' זין, ויש מי שמתיר וכן נוהגים להקל. אז עוד פעם, כמו שאמרתי לכם, זה במה מדובר? רק בדברי מדע מדויק. שהמדע מדויק, הוא מחבר אותך לפסוק, מה רבו מעשיך השם כולם בחוכמה עשית. אז אתה לומד אסטרונומיה. אתה לומד אסטרולוגיה, אתה לומד ביולוגיה, הנדסה גנטית, ביוכימיה, פיזיקה, אלגברה. אתה רואה את החוכמה האלוקית, זה מותר. כן? עדיף, ודאי דברי תורה, עדיף גמרא, אבל אתה אוהב את הדבר הזה, זה עונג בשבילך, יהיה מותר. אבל ודאי פילוסופיה לא. יפה. טוב, אז אומר כאן המשנה ברורה, וכתב אליהו, דהרי שמיים ראוי להחמיר בזה, כי הרמב״ם והר"ן אוסרים, אז זה ידוע, מחלוקת בין הרמב״ם לרמב״ן, בין הרמב״ם במם לרמב״ן בנון, שהרמב״ם במם אוסר, והרמב״ן בנון מתיר. מותר להביט באצטרלוב, הוא כלי של החוזים בכוכבים. הנה, ראית? כבר אז היה להם כלי שחוזים בכוכבים. זה לא מעכשיו. אתה חושב שיש להם, כן, טלסקופים. רק זה לא ברמה של היום, אבל היה להם תמיד. הוא כלי של החוזים בכוכבים. דמה לי להבין החוכמה מן הספר ומן הכלי. יפה. מה זה אכפת לי אם אני לומד את זה בקריאה, או שאני מסתכל בכוכבים ולומד דרך ההסתכלות. בשתיהם אתה מבזבז זמן על חקר הטבע. לכן אומר חמותה, כי גם הטבע הוא אלוקים. י' ח' אסור לשאול מנשד מה שמותר בחול, לשאול מנשד, מה הדין? מה שמותר בחול, מותר בשבת. אז מה זה לשאול מנשד? שד. מה זה שד? אתה קשה לך לקום ללכת להביא בירה מהמקרר, אז אתה שולח אותו. מה זאת אומרת? מה שאתה שומע? ודאי משמשים אותם. מה חשבת? הוא רוצה לשבת, חסר לו הקרית. הוא שולח את השד, להביא לו מלמטה את הקרית מהמיטה, תביא לי את המיטה. אתה לא ראית דברים כאלה? אני לא מבין אותך. אז הנה פה, אז אם מרן שולחן ארוך מביא לך את זה פה, ואמרת לך ששולחן ארוך זה המינימום, המינימום שנדרש מכל יהודי, מה שמע? שזה היה המציאות שלהם. זה בעיה של אנשים, לא בעיה של השד. כי השד בא לשרת אותך. אתה יודע מה ההבדל בינך לבין השד? רק עוד אחת יוד. השין דלת, כי אין לו את כל העשר ספירות כמו לך. חסר לו עוד יוד. לכן אתה פי אלף יותר גבוה מהשד. כי הוא חיבור, בשביל לייצר בן אדם, צריך שתי חיבורים. אני כרגע לא אסביר מה זה. יש ייחוד עליון, ייחוד תחתון. יש ייחוד הנשיקין וייחוד של הברית. אצל השינדלתים זה רק ייחוד עליון. זה ייחוד של העבל, זה לא ייחוד של מעשה. לכן אין לו גוף לשד. אבל הוא כוח שאתה יכול להשתמש בו. בהשבעת קולמוס, בהרבה דברים. להרים משקולות, להרים דברים, קשה לך להרים איזה דבר. אז השד, גם אם הוא לא מצליח, הוא מביא את החבר שלו איתו, מזים לך את הארון, מזים לך את המקרר.
טוב. לא מבין בדברים האלה, אבל בוא נראה מה כתוב כאן. לשאול מן השד, מה שמותר, רוצה לומר, דיה דברים שאסורים אף בכל, מפני שהם בכלל כישוף. אל תשאל אותו יותר מדברים שקשורים לעתיד, קשורים לדברים האלה. לא, אל תתעסק איתו. זה נקרא, בקיצור, זה נקרא קבלה מעשית. הבנת? אז בכלל כישוף והשבעות, דברים כאלה, תגיד לו, חביבי, כן, אתה מפיל, אתה יכול להגיד לשד, גנבו פה משהו. אתה מביא את השד, תמצא לי מי גנב. על המקום אומר לך. אז עכשיו, בגלל שאתה השתמשת איתו, זה נקרא משתמש בתגה. אז אם אתה צדיק גדול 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 שכל מעשיך לשם שמיים, אין בעיה. אבל אם לא, אז אחר כך הוא מתנקם בך, מה אתה מנצל אותי? אז הוא פוגע לבן אדם בילדים, פוגע לו באשתו, פוגע לו בהרבה דברים. זה לכן תלוי מי הבן אדם. לכן אם זה בן אדם שכולו קודש קודשים, אז אפשר לו לעשות דברים כאלה. אם לא, הוא מפיל גורל. כאילו הוא רק משתמש בהם, אבל הוא לא מחליט בשבילם. בקיצור, זה תורה שלמה שצריך ללמוד מה מותר. לא, איזה סיאנסים, מה פתאום? כן. טוב, אתם אוהבים את הסיפור הזה, בואו נתקדם. רוצה לומר, יש דברים שאסורים אפילו בכל, מפני שהם בכלל כישוף. מה זה כישוף? מכחיש פמליה של מלה, זה נקרא כישוף. ויש דברים שאסורים מפני הסכנה. שמעת? אל תתעסק איתם. כן? הוא יעשה מה שאתה רוצה, אבל אחר כך הוא יפגע בך, כי עשית לו השבעה. ברגע שהוא שמע זה השבעה, שאתה לוקח שם קדוש, ומשביע אותו בשם הזה, שאתה חייב לעשות ככה וככה. אז אתה כאילו יילצת עליו, אתה השתמשת בו, קפאת עליו את הדבר. לכן יש דברים שאני רק בבקשה מאשת, ויש דברים שזה בהשבעה. אז השבעות אסור לעשות. אבל בבקשות, תלוי מי הבן אדם. אם הם מכבדים אותו, לכן זה שורש נשמות, לכן יש אנשים שהם בנויים, שהשורש הנשמה שלהם הוא בנוי לזה, שיש להם מציאת חן עם השדים. לכן זה המושג שנקרא קמע מומחה. מה זה קמע? אני גם אכתוב, לא, אתה לא מומחה, כי אתה שורש נשמה שלך, הוא לא כזה שאתה מסתדר עם השדים, עם המלאכים האלה. ודאי, ודאי, לכן לא כל אחד יכול, אליהו הוא משהו אחר. כן? טוב, לכן אומר שהסכימו דווקא משום רפואה שערי, משום רפואה מותר להשתמש בהם. אבל בלב הכי אסור, במשום ממצוא חפצך, הלכה האחרונה יוטט, סחורה נפסדת בשבת על ידי גשמים, או דבר אחר, או עתיב בתקע דמיה, כן? הוא מפסיד ממונו, או נתרועה חבית של יין והולך לאיבוד, מותר לקרות לעינו יהודי, אף על פי שוודאי, יודע שאינו יהודי יציל הממון. טוב, מה הכוונה? כן? יש לך סקים של מלט. יש לך דברים שעכשיו הולך לבוא גשם. כן? זה סחורה שנפסדת. אסור לי להתעמד בשבת. האם מותר לי לטלטל אותה, להכניס אותה מפני הגשמים, או לקחת כלי ברזנט או פלסטיק לשים עליה? זה נקרא שאתה מבטל כלי מהכנו. טוב, זו סוגיה שלמה גם כן ארוך קצת, יש הרבה מה להאריך על זה, אז עדיין נשאיר בעזרת השם בלי נדר ליום ראשון, ככה שבנימין יגיע בזמן, אז ילמד את זה איתנו. כן? נוח. זה הסוד שבן אדם אסור לו לעזוב את הבית, הוא לוקח מזוזות איתו. עכשיו, המזוזה לא נותנת לו להיכנס פנימה. ברגע שאתה אומר, המזוזות שלי הכי טובות, אתה משאיר את הבעד בלי מזוזה, ישר השינדלטים נכנסים. הבן אדם שיכנס לפה אחר כך ינזק. אלא אם כן, אתה יודע שאחר כך נכנס גוי. אתה לא גר בארץ, זה בחוץ לארץ, אז אתה לוקח את המזוזות, כי גוי ייכנס. הזכרת את הדירה, שמת מזוזות, אתה יוצא, זה בניין של גוי, אין בעיה. אבל פה בארץ, מכרת את הבית שלך, מכרת את הבית. קיבלת 4 מיליון שקל, אתה אומר לבעל הבית החדש שקנה את הבית, הלו, אני בתאריך ככה וככה מפנה, בוא נחליף מזוזות. אלא אם כן אתה רוצה לקנות את המזוזות שלי, אין לי בעיה. 300 שקל מזוזה, 10 מזוזות, תוסיף עוד 3,000 שקל, הרי שלך לפניך. אבל אם אומר לך לא מעניין אותי, תיקח, לא תיקח, אני עכשיו הולך לשפץ את הבית, ובן אדם, לפעמים אתה יודע, אתה עושה עסקים עם בן אדם, שגם אתה כבר אין לי מי לדבר, הוא לא מדבר איתך, הוא פגוע, אתה פגוע, אין תקשורת. אז אתה רואה שזה בן אדם אחד כזה, ככה, תיקח את המזוזות ותכניס שם מזוזות אחרות של 100 שקל. כן, קח מזוזות פשוטות של 100 שקל, את המזוזות היקרות תיקח לך.
חייב. אסור לך להשאיר בית בלי מזוזה. אז זה לא... עוד הפעם, אני לא... בסדר, אני לא אכפת לו כי הוא אכזרי, אבל יש לו אישה ויש לילדים. מה אני רוצה שילדים שלו יחו לבתי חולים? שעכשיו ילדים שלו יקבלו מחלות? אז אני עושה את זה לשם שמיים. בורא עולם, הוא לא אכפת לו מעצמו. כמה פעמים הילד שלך לא אכפת לו מעצמו, ואתה עושה לו דברים גם כשלא אכפת לו? נכון או לא? אין רגש. אתה תעבוד עם השכל. רגש אחר כך, קודם כל שכל. טוב. אני עכשיו לא פותר בעיות. אני רק אומר לך מה צריך. ויאמר אדוני לנוח, בוא אתה וכל ביתך, זין א', מפה אני מתחיל היום. דף סמך א', להכניע את הסטרה אחרה. סמך א', בכבוד. ויאמר אדוני לנוח, בוא אתה וכל ביתך אל התיבה. למה? כי אותך ראיתי צדיק לפניי בדור הזה. אז אם פה גם רשי לומד במקום, מפה אומרים לבן אדם, שפחו של אדם, מקצת שפחו של אדם. לא אומר לו צדיק, תמים, ישר וכו. צריך לדעת, גם מה הקדוש ברוך הוא צריך להגיד לו, אותך ראיתי, מה הקדוש ברוך הוא לא יודע הכל, הוא לא יודע מה, אותך ראיתי, צדיק לפניי. אה? אבל הוא מדבר איתו. ויאמר אדוני לנוח, אז קודם כל נוח הוא היה נביא, השם מדבר איתו. בוא אתה וכל ביתך אל התיבה, כי אותך ראיתי. זאת אומרת, הוא מסביר לו. כן? למה הוא עושה לו את הדבר הזה? למה? שלא יקבל חלישות הדעת. אז קודם כל, הקדוש ברוך הוא רוצה להסביר לבן אדם את הנהגת האלוקים. אותך ראיתי. מה, סתם אני מציל אותך? יש לך זכויות. ראיתי אותך צדיק. נו, אז מה? מה אכפת לך עכשיו? מה הנתון הזה צריך להוסיף? טוב, אז למה לא בא אליו בגיל 200? למה בגיל 500? אבל הוא כבר דיבר איתו לפני, אתה חושב שכבר פה הוא מדבר איתו, אנחנו פה פרק זין. הלו, חביבי, בתחילת הפרק, מה כתוב שם? תשחט, התורה מספרת לך סיפורים, ויאמר אלוקים לנוח, כל קץ בשר בא לפניי. כי מלא הארץ חמס מפניהם, ונילים משחיתם את הארץ. לך תעשה לך, עשה לך תיבת את זה גופר. הוא כבר מדבר איתו לפני. גם פה לא שמעתי שנוח מדבר. נוח לא מדבר, רק מדברים איתו. טוב. ויאמר השם לנוח, כי אותך ראיתי, ונראה, חש השם על נוח, לבא להתאה במשמעות דברי השם, ואומרו, בוא אתה וכל ביתך אל התיבה. במה הוא יתאה? באחד מבדרכים. או יחשוב כי כולן צדיקים הם, ולזה נמלטו בזכותן, ולסיבה זו קשה, מה שהקשנו בפסוק, עשה לך. או יחשוב כי בניו ונשי בניו, הצלתם היא לצד שעדיין לא הגיעו לכלל העונש. ויצא מזה שיחשוב נוח להכניס, להציל מקטני הדור, קרוביו ומיודיו, וידין בדעתו כי אינם ראויים לעונש. ולו יהיה שלא יעשה כן, על כל פנים, תהיה לו בדעתו לדבר זר. למה לא ינצלו מי שאינו בן עונש? לזה אמר השם אליו, אותך ניתנה טעם לאומרו וכל ביתך, לא לטעם מיותם ראויים, ולא לטעם מיותם קודם הגעת שני העונש, אלא מטעם זכותך, כי אותך ראיתי. ומעתה, כל שאין אביו צדיק, היא לקד במוקש. וכאן הודיעו, כי כל שלא הגיעו לכלל העונש, ננשים באבון אביהם, ערירים ימותו, כל האבות לא כן נוח. אז מה כתוב כאן? אז מה הקדוש ברוך הוא צריך לתת לנוח הסברים, אותך ראיתי? כי הקדוש ברוך הוא על המקום קלט את המוח של נוח.
אם אני אומר לו, בוא אתה לביתך, וכל, כן, אתה וכל ביתך לטבע, על המקום נוח מבין, הלו, יש מלא תינוקות, אולי יש לי אחיינים, בני דודים, ילדים קטנים, שהם לא חטאו, למה אותם לא נציל? כן? למה אותם לא נציל גם כן? גם אותם אפשר להציל. בא הקדוש ברוך הוא אומר לו, תדע לך, קודם כל, רק אתה, לא הילדים שלך, ולא הנשים שלהם, ולא אף אחד, אותך ראיתי צדיק, רק אתה ראוי להצלה. אז למה אתה מציל את הילדים שלי? בגללך. ולכן את הילדים השאר אני לא מציל, למה? כי ההורים שלהם פושעים. אז באמת הם לא הגיעו לכלל עונש, אבל בגלל שאין להם הורים צדיקים, אז הם ננשים באבון ההורים שלהם. אבל אותך אני מציל כי אתה ראוי, ואם אתה שלם את הילדים שלך בגללך, כי איך אני יכול להציל אותך ואת הילדים שלך לא? הבנת? אז אותך אני מציל, ובגלל הזכות שלך אני מעלים עין מהילדים שלך, אבל אם תבוא תגיד לי יש עוד הרבה כאלה, לא, לא, ההורים שלהם לא בסדר, לכן גם אותם אני לא מציל. הבנו את הרעיון פה עכשיו, עכשיו אתה ישר הולך למסקנות. הבנת קודם כל מה כתוב כאן? אתה אל תלמד מזה. אבות אכלו בוסר ושיני בנים תכהנה, לא יומתו אבות על בנים ולא בנים בחטא אבותם. איש בחטאו יומת, זה אנחנו יודעים. רק עכשיו מדברים על הנהגה לפני המבול, לפני מה שנקרא מתן תורה. בסדר, הבנו? לכן אומר, לכן, ויומר השם לנוח בוא אתה, ויומר השם לנוח בוא אתה וכל ביתך לטבע, כי אותך, כן? ראיתי צדיק לפני בדור הזה. מה זה? אמר השם אליו, אותך ראיתי. אני חוזר טיפה למעלה, ונתינה טעם לאומרו, וכל ביתך, לא לטעם מיותם ראויים. הם לא רואים להצלה. ולא לטעם מיותם קודם אגב. ואם תגיד לי תודה, אז הם, בסדר, הם לא ראויים, אבל הם לא הגיעו לגיל. כמו ילד לפני שהגיע לגיל 20. הוא פחות מגיל 13. מה אתה רוצה להניש אותו? הוא לא הגיע לשנים של האנשה. אלא למה אני מציל אותם? בגלל זכותך. כי אותך ראיתי צדיק, ומעתה כל שאין אביו צדיק, ילקד במוקש הזה. וכאן הודיעו, כי כל שלא הגיעו לכלל עונש, וכל אלה שלא הגיעו לכלל עונש, נאנשים באבון אביהם. ערירים ימותו, כל האבות לא כן נוח. מה? נכון, נכון, אמרת יפה. עוד התבהר, על דרך אומרם בשס, קטני ישראל יש להם חלק לעולם הבא, אבל קטני אומות העולם אין להם חלק לעולם הבא. כוונה אם יש איזה מגפה, יש איזה טרגדיה, הנה כמו עכשיו, אז יש גויים שיש להם ילדים קטנים, ויש עם ישראל. אז אומר, קטני עם ישראל יש להם חלק לעולם הבא, אבל קטני אומות העולם לא. למה? למה אין להם חלק לעולם הבא? ובדור המבול כולם דין אומות העולם יש להם. עדיין אין עם ישראל. כולם דין של אומות העולם יש להם. שהגם שלא הגיעו לעונש, יש לדון להם משפט כמשפט רשע. כי מעשה אבות יעשו הבנים. זרע מרעים, בנים משחיתים. ונוח דן בו משפט קטני ישראל. וינצלו בזכות אביהם, גם בבוא חרון אף, לעולם יגן השם בעד העם. יפה. הקדוש ברוך הוא חילק את העולם לשתיים. שאר כל אומות העולם, זה כביכול שאר האנשים חוץ מהצאצאים של נוח, ורק הבנים של נוח, הוא דן בהם כאילו כמו קטנים של עם ישראל. למה? כי קטנים של עם ישראל, סביר להניח שהם ילכו בדרך אבותם. מעשה אבות, סימן לבנים. אבל אומות העולם, הוא גודל, הוא לא סופר את ההורים שלו, הוא לא סופר את אבא שלו, אבא שלו לא מחייב אותו. אבא שלי זה אבא שלי ואני זה אני. אם ככה, אין לך זכות קיום. לכן הוא דן אותם בתור גויים שאין להם זכות קיום. לכן קטני אומות העולם אין להם זכות קיום. הקדוש ברוך הוא בשבילם לא עושה רחמים בעולם, אבל קטני עם ישראל כן. לכן מי היו הערבים על עם ישראל במתן תורה? תינוקות, אבל פיהם של תינוקות, של בית רבן. יפה. אז ויומר השם לנוח, באת וכל ביתך לטבע, כי אותך ראיתי צדיק לפני בדור הזה, מכל הבהמה, מה אומר לו? מכל הבהמה התורה תיקח, מכל הבהמה התורה, מכל הבהמה התורה,
תיקח לך שבעה שבעה, תראה איזה יופי, מה כתוב? איש ואשתו. ראית על במה כתוב איש ואשתו? הבנת? איש ואשתו, זה צריך להגיד לבית המשפט העולם, שהם הבהמות הכי גדולות. אפילו הבהמות היה להם יחס של איש ואשתו, שזה זכר וזה נקבה. כן? זה בדיוק פה. פה זה מחריב את העולם. אלה מחריבים את העולם. לכן מכל הבהמה, על זה צריכים לחזור בתשובה. אנחנו צריכים לחזק את עם ישראל בדברים של התא המשפחתי, עכשיו הכי חזק בעולם. כי עכשיו זה זמן שנתעורר בתשובה בעזרת השם. מכל הבהמה התורה, תיקח לך שבעה שבעה, איש ואשתו. ומן הבהמה, אשר לא תאורה, שניים איש ואשתו. אה? לא, פה לא, שמה לא. התאורות. שניים מהבהמות שלא תאורות. כי מאלה הוא יקריב קורבנות אחר כך, זה בפשט, אז שישאר לו, כי אם לא מכניס שתיים, מקריב מהם, אז איך יהיה להם פריה ורביה? הם לא יוכלו לגדול. אז לכן, בשביל שיתרבו, כי הוא הולך להקריב מהם קורבנות, אז הוא לוקח מהם כמה, שישאר לו. אבל למה דווקא שבע? שיקח ארבע, שיקח שש, שיקח עשר. זה השאלה שלך, למה שבע? לא יודע. יש תשובה, אבל לא יודע. אם התורעים, אם הקדוש ברוך הוא, הטבע הוא שש. אז בואו נראה. שש זה הטבע. שבע זה הצורה של הטבע. ושמונה זה מי קובע איזה צורה תהיה לטבע. זה הסוד של חנוכה. שש זה החומר. בראשית, בראשית, הקדוש ברוך הוא ברא שישה ממדים. לכן את הלולב נהנת לכמה כיוונים? שישה. לולב, מה זה לולב? לולב. שבלב יש שישה חדרים, שכל חדר כתול משש. שש כפול שש, זה הסוד של הלולב. לכן שהלולב גימטרי החיים. שזה החיים של אדם לתקן את הלב. איך אני מתקן את הלב? עם הכוח שנקרא שבע. מה זה שבע? זה הצורה של החומר. ומי קובע איזה צורה תהיה לחומר? זה שמונה. זה הנשמות של עם ישראל. טוב, מכל, אז אני עכשיו בפנים, מכל הבהמה התורה תיקח, שניים שניים לחיות, אומר תיקח לך, כן, תיקח לך, מה זה לך? למה זה בשבילי? נתכוון לומר לו בדברים, אחד, שהוא יתרח לקחת תשלום השבע, ואמר הטעם, כי הם לצורכי עצמו, והוא אומר לך, לצורכך, כן, יהיה לך אחר כך מה לאכול, ובזה לא יקשה, מי תיר לנוח להקריב קורבן מהבהמות, בלא רשות האדון? שמעת? נוח, הלו, הלו, מי תירך להקריב קורבנות? בלי שהקדוש ברוך הוא יאשר לך. לכן, מה הביא נוח? כי אלה ציווה השם לקיום המין. שתיים, זה רק בשביל המין. לכן לקח זכר ונקבה. אבל פה שלקח שבע, זה בגלל שיהיה בשבילו. ואולי כי טעמו להיות שהעולם צריך להם ביותר. יצווה השם להשאיר מהם שבעה, ולא לקורבן. אלא, במה שרשם השם ואמר תיקח לך, הראו כי הם צורכי עצמו, ולזה עשה בהם כחפצו, והקריבם להשם, והצליח בקורבנו, ונרצה לו, הקדוש ברוך הוא יתרצה, שיהיה לך יום טוב הרב, ואם ירצה, גם לאכול מהם, ישחוט ויוכל, כי אותר לו הבשר, מטעם אשר נבאר בעזרת השם. טוב, ויעש נוח ככל אשר ציווה הוא השם. הנה, ויעש נוח ככל אשר ציווה הוא השם. אז מפה אתה רואה שהוא היה צדיק, הוא לא זז ממה שהשם אומר לו. ויעש נוח ככל. פירוש רשי, זו ביאתו, מה זה ויעש נוח? זה ביאתו לטבע, כך אומר רשי. כן, ודאי בנה את הטבע, עשה את הכל עכשיו, ויעש נוח ככל אשר, הוא גם עכשיו בא לטבע. ואם לא נתכוון, לא היה צריך לומר, כי מקרא מלא דיבר הכתוב. אומר, למה רשי צריך להגיד לי שהוא, על הפסוק הזה, ההסבר, ויעש נוח ככל אשר ציווה השם, שהוא נכנס לטבע. הרי יש לנו פסוק מפורש, שאומר שמה? שבעצם היום הזה בא נוח ובני ביתו, באו אל הטבע. אז למה צריך ללמוד את זה מפה, שרשי צריך להגיד לי? אכן כוונת הכתוב, כן? אכן ככוונת הכתוב הוא, למה כתוב ויעש נוח ככל אשר ציווה?
שלקח מכל הבהמה התאורה 77, ומהעוף התאור 77, והוא אשר ציווה השם בסמוך. יפה. אז אור החיים קדוש חולק על רשי או לא חולק על רשי? מה? חולק. הוא לא מסכים עם רשי. ויעש נוח ככל אשר ציווה השם, רשי מפרש במקום, זו ביאתו לתיבה. ואם לזה נתכוון, עכשיו הוא שואל שאלה על רשי, ואם לזה נתכוון, לפי שיטתך רשי, לא היה צריך לומר, כי מקרא מלא דיבר הכתוב, היבוא נוח אל התיבה, הוא וביתו, ובעצם היום הזה בא נוח אל התיבה, אז למה אתה צריך לפרש, אם יש לי פסוק שאומר, שנוח בא לתיבה? אז רשי, אתה לומד לי את זה, ממה שכתוב, ויעש נוח ככל אשר ציווהו שהוא בא לתיבה? יש פסוק מפורש שאומר שהוא בא לתיבה. אנחנו לא מסכים עם רשי. אז הוא אומר לך, אז מה הפירוש של ויעש נוח ככל אשר ציווה השם? שהוא לקח 77. מה שאמר שלו, זהו ויעש נוח. הוא היה חייל, מה שנקרא, מצטיין. הוא היה צייטן. מה שהשם אמר לו, הוא עשה. הוא לא לקח 6, הוא לא לקח 5, הוא עשה מה שהשם אמר לו, 7. אכן כוונה שלקח מכל הבמה התורה 77, מהעופת האור 77, והוא אשר ציווה הוא השם בסמוך, וגם דייק לומר, ככל אשר אמר לו, לרמוז על תיבה, כל אמור במצוות השם, שהוא עשה את התיבה כמו שצריך. והרב עמוד לפירוש, עכשיו הוא אומר לך, שיש לו גם אסמכתה למה שהוא אומר, אור החיים הקדוש, והרב עמוד לפירוש זה, שתמצא שבכל הנכסים, בכל הנכנסים לתיבה, לא הסתיר 77 מהבהמה התורה, ולא מעוף השמיים, אלא 22. למה? ולפי הנראה, כי לא קיים מצוות השם שאמר לו 77, לזה בא כתוב להודיענו, כי עשה השם ככל אשר ציווהו ולקח 77. אז ראית איך אור החיים הקדוש? אבל היופי, תראה איך הוא מביא לך את רשי, אומר מה שאומר, והוא לא מסכים, ומביא לך ראיות לכל מה שהוא הולך בשיטה שלו. תראה את היופי אצל חכמי ישראל, הם יכולים לחלוק ולא להסכים, אבל מכבדים אחד את השני. מה? כן, בטח, שדאי. שניים, שניים. כן, כן, ידוע. אתה לא מסכים עם רשי הרב? אבל שומע מכל הבהמה התאורה, משמע גם מעצבי. יש 7. לא 7, סליחה, 10. יש חיות, יש חיות תאורות ויש בהמות תאורות. החלף של אלה אסור והחלף של אלה מותר. יש חיות ויש בהמות. פה כתוב מכל הבהמה התאורה. שניים, כן, שניים באו אל נוח, תראה מה זה, לא כתוב שהלך לתפוס אותם בג'ונגל, שניים באו אל נוח. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא שם להם במוח, אתם תיכנסו לתיבה, אתם לא, אתם תיכנסו, אתם לא, פלאי פלאות. לא, עכשיו אומר לך, לא, זה עכשיו משתיים, שניים שניים זה הכוונה על השאר הבמות, האריה וכל הבעלי חיים, לא על התאורות. כן, שניים באו אל התיבה, זכר ונקבה. לא יודע. טוב, פה אין לי פה את כל הפסוקים, מפסוק A ישר קפצנו לפסוק ת. אם אתה רוצה, תביא לי חומש, אני אסתכל. אבל זה לא משנה לי עכשיו, כי אני לומד אור החיים הקדוש.
טוב. גם מעוף השמיים. הנה, ויאמר השם לנח, בוא אתה וכל ביתך. מכל הבהמה התורה תיקח לך שבעה שבעה. כן? איש ואשתו. אז מה זה איש? מלשון אישיות, שהוא לא סוטה. איש, הוא יודע מי זאת האישה שלו. זה איש ואשתו. כי היו כאלה שהם התבלבלו. כן? גם מעוף השמיים, שבעה שבעה, זכר נקבה, להחיות זרע על פני כל הארץ. יפה. כי לימים עוד שבעה אנוכי ממתיר. גם פה אומר לו, עוד שבעה ימים ממתיר. 40 יום, 40 לילה מחיתי. ויעש נוח ככל אשר ציווה השם. אז מה אמר פה אור החיים הקדוש? ויעש נוח זה ביאת לתיבה. שהוא הביא לנו תיבה, ועל זה חרינו שחלק אור החיים הקדוש. ונוח בן 600 שנה. הנה, אתה רואה? מה זה? סתם 600 שנה? זה לתיקון השש. בראשית, שש. הבנת? לכן זה היסוד. היסוד הוא וו. וו זה שש. כי הוא תיקן את היסוד. ויבוא נוח, הוא בנה ואשתו. הנה, איך הוא תיקן את היסוד? ויבוא נוח, הבנים לחוד, הוא בנה. ואשתו, הוא נשבנה. עכשיו, לא, לא משנה. יש כאן מדור של גברים, מדור של נשים. מן הבהמה התאורה, ומן הבהמה אשר איננה תאורה, ומן עוף השמיים, וכל אשר רומס על האדמה, מכול הכל, שניים שניים באו אל נוח, אל התיבה, זכרו נקבה, רשי כאן במקום, מי אליהן, שניים שניים, כולן הושבו במניין זה, מן הפחות שהיו. לא, פה שתיים שתיים, הוא חוזר רק על החיות הטמאות מתוק שלי. הוא דבר על החיות הטמאות, כי כך אומר לך פה השפתי חכמים, דמין התיאורים היו שבעה, לא שניים שניים. לכן אומר לך שתיים שתיים, באו אל נוח, זה חוזר רק על שאר הבעלי חיים הטמאים, לא התיאורים. היום יש יותר תיאורות מאשר הרים? מה? היום יש יותר תיאורות מאשר הרים? מה פתאום? יש טמאים הרבה יותר. חיות יש יותר מאשר בהמה? לא קשור. התורה, התורה אמרה לך, את זה תאכל. למה את זה תאכל? כי התורה מדברת בלשון קצר. אז כל מפריס פרסה ושוסע שסע פרסוד, את זה תאכלו מהבעלי חיים, ואחר כך הארנבת, הגמל וכו' וכו'. למה? כי הבעלי חיים הטמאים הם הרבה יותר. אז אם הייתי צריך להגיד לך מה לא לאכול, הייתי צריך לכתוב לך מלא פסוקים. אז כתבתי לך קצת פסוקים מה כן, וממה כן תבין מה לא. זה בעולם. בעלי חיים. עכשיו זה לא משנה לי מה. שאלת שאלה, מה יש יותר בעולם? טמאים או טהורים? מה אמרתי לך? מה יש יותר? טמאים. ובעופות? הפוך. למה? כי התורה אמרה, את זה לא תאכל. את הנשר ואת האוזניה ואת הזה ואת הזה. למה? כי העופות הטהורים הם הרבה יותר מהטמאים. תמיד היא מציינת את העבודה חלה, שכמו במלאכת בורר. מלאכת בורר, אתה לוקח את האוכל מהפסולת. אתה לא עושה את העבודה הקשה. אבל אם אני, בקיצור לא, תמיד התורה מדברת בלשון נקייה. מה הכוונה? מינימום דיבור. לכן אני, אם יש טמאים יותר, אז אני אגיד לך, תאכל מהטהור רק את אלה ואת אלה. ובעופות שהטהורים יותר, אז אני אגיד את אלה לא תאכלו. זה טוב שאתה חושב, זה יפה. בוא נמשיך. יאללה. שניים שניים, עכשיו אני פה בפנים, שניים שניים באו אל נוח, אל התיבה זכר ונקבה כאשר ציווה, דקדק לומר באו, כי לא הצריחו, הוא לא הצריח אותו לחזר אחריהם. אלא מעצמן באו. אז אתה יודע מה זה? הטיגריס, והברדלס, והשימפנזה, והגורילה, וההיפופוטם, והגמל, והחמור, עכשיו, איזה נזה. אתה יודע מה זה? להחזיק אותם שנה, כמה אוכל, כמה פסולת, איך אתה דואג. בקיצור, צוהר תעשה לטבע. צוהר זאת להיות זוהר. זה תורת הסוד, אתה לא יכול להבין כלום. ועבר שניים שניים על כל הפרטים הבאים, וכלל בזה בהמה תאורה, ואף גם שציווה עליהם שבע,
לפי מה שפירשתי למעלה, ידויק הכתוב על הנכון. כי מה שהוא לקיום המין אינם אלא בית, ואותה מביא השם עד הטבע, והוא קיבלן, אבל תשלום השיבה הוא נוח תרח בעצמו לקחת אותם, כמו שציווה השם. יפה. אז עכשיו באו בשביל המין להעמיד אותם, אז באו כל אחד הזכר והנקבה שלו. אבל מאלה שתאורים, באו שתי פעמיים. איך היה? אלה שצריכים להישאר בשביל המין, שמהם אסור לנוח לגעת בהם, לא לשחוט אותם ולא להקריב מהם קורבנות, הם באו לבד. אבל את השאר הוא היה צריך לטרוח בעצמם להביא אותם. בסדר? אשריך. אז לא הבנו אותך ככה בהתחלה. אז שתיים שתיים שבאו בין מהתאורים, בין מהתמאים, בשביל שמהם יתקיים המין אחרי שיצאו מהטבע. אבל מכיוון שמהתאורים הלווי לא רק אחד אחד, צריך שבע, ישלים עוד שש זוגות, השש זוגות הישניים, זהו יכול לקחת מהם בשביל לשחוט, להקריב קורבנות הכל. זאת אומרת, יש לי פרה ושור, שאלה באו לבד, נוח יודע באלה אני לא נוגע. למה אלה בשביל? קיום המין. אז הידע צריך לדעת לקטלג אותם, לשים אותם בעורבה בנפרד. הוא צריך לדעת. ודאי שהוא היה נביא. ואותם מביא השם עד הטבע, והוא קיבלן. אבל תשלום השבע, נוח טרח בעצמו. לקחת אותם כמו שציווה השם אליו, תיקח לך, שאינו לקיום המין, והוא יתרח בשלו. תתרח בשלך, זה בשבילך. ולא יטריחו מהשמיים עליו, וכן תמצא עוד. בפסוק שאחרי זה, ויבואו אל נוח, אל התיבה שניים, שניים פירוש, מה שבאו מעצמן, היו שניים שניים, בין מהתאורים, בין מהתמאים. יש, תחפש. ואימך את כל היקום, עכשיו, אחרי שבאו לתיבה והכל בסדר, עכשיו יורד המבול. מה התוצאה של המבול? בקרוב, מה שיהיה בעזה בעזרת השם, ואימך את כל היקום, אשר על פני האדמה, מאדם עד בהמה, עד רמס ועד עוף השמיים. תראה מה זה, גם עופות השמיים, מתו כולם. ואימך הוא מן הארץ, וישאר אך נוח, ואשר איתו בתיבה. ואימך את כל היקום פירוש, מלבד הגבייה הרמוזה בפסוק שלפני זה, כי נמחק כל מה שהיה עומד מהם, באמצעות ריבוי המים, וגם החום והקור, ונמחק כל הווייתן, ונסו כמים, והיו כלא היו בעולם. ובזה נזכיל דברי רבותינו. וזה לשונם. אמר אבמי, אחור וקדם צרטני, אחור למעשה בראשית, וקודם לפורנות, כדכתיב מאדם עד בהמה. וקשה, והלא מקרא מלא דיבר הכתוב, הקודם לזה, ויגבה כל בשר, הרומס על האדמה, וכל האדם. הרי שאחר שסדר כל הנבראים, זכר גביית האדם. ולדברנו יכוון לומר, על פרט צורת הגבייה, כי הגוף נברא אחר כל. וכשמחה השם לכל היקום, גולם צורתו היה הראשון, כמו שכתבנו. ודיה גם כן תיבת צרטני, שחוזר על הגוף כדתי. בקיצור, מדבר איתך מה נמחה, מה מהגוף, מה לא מהגוף. אבל בעניין הגבייה, שהיא יציאת הנפש, מהגוף, לא היה כן, כי לא יצתה נפשו של אדם, אלא מאוחר לכל כמובן. בקיצור, יש את הגופות שהלכו, ויש את הנפשות שימצאות בתוך הגביעות. אומר, זה בשלבים הלך. ויזכור אלוהים את נוח, ויזכור אלוהים. אנחנו אומרים את הפסוק הזה, נכון? בראש השנה, לא אומרים? ויזכור אלוהים את נוח ואת כל החיה ואת כל הבהמה אשר איתו בתיבה, ויעבר אלוהים רוח על הארץ וישוקו המים. רק נגמור את הפסוק הזה. טעם שלא הספיק זיכרונו של נוח, והוסיף לומר ואת כל החיה, אולי כי להודיע בה, כי לצד החיה והבהמה אשר איתו לבד, יספיק לזכור. ופירוש הדברים בדרך לא זה, לא זו אף זו קטני. הכוונה, אם כבר זכרתי לך את נוח, אתה, מה אתה עכשיו אומר לי, ויזכור להם את נוח? בסדר, נוח, העיקר. לא, לא, ואת כל החיה, ואת כל הבהמה, ואת כל היקום. כן? אז משמע, הכל חשוב לקדוש ברוך הוא. לא תחשוב רק נוח, זה העיקר. עוד ירצה על זה הדרך, ויזכור להם את נוח.
גם זכר כל התורח והעול אשר עליו מהבהמה והחיה, איזה עבודה שנה היה לו, אשר איתו בתיבה וחמל עליו. גם בזה כלל רמז לצרה, מצאתו לנוח, כן, איזה, מארי, אשר יקישו ונסתכן בתיבה, כן, לרוב תוספת תרדתו, גם מניעת רפואה למחלתו, נמצאת אומר, כי עיקר הזיכרון הוא לנוח. ועבר רוח אלוקים, הכוונה היא להודיעו, כי השם ציווה על המים להתגבר, כאשר ציווה עליהם בששת ימי בראשית, ישרצו המים וכו וכו, כן ציווה להם כאן לנהוג בתגבורת. ולזה תמצא שאחר שנמחה כל היקום, אמר הכתוב, ויגברו המים, והוא ללא צורך, כי כבר נמחה, אפילו גולמי הנבראים, כולם, כל הגביעות. והטעם הוא, כי המים היו עסוקים במצוותם, אשר גזר עליהם השם, ואין להם לדרוש דרשות למנוע תגבורת, אחר שנמחה כל היקום. עד שזכר השם לנוח, ואז ציווה למים להיות נחים, תירגעו. מי תקבור אותם? והוא אומר, ויעבר אלוהים רוח, מה הכוונה? חסד ורחמים, ונמתקו גבורות המים. והוא שתרגם אונקולוס, וישוקו המים, נחום היה, שלא התגברו עוד. רבי חנניה. איזה קודם? שנאמר, אדון החפץ מצית, כה יגדיל תורה ויאדיר. אמן. אמן. שם רבם ברך. לעלם לעלמל מיה. ברך. וישתבח ויתפר את עשה את עודה ואת הלב ואת הלב. שמד קודשה ברכו. לילה מקוברת.